השבוע בסדר חברתי. אלימות כלפי ערבים, האם המשטרה באמת חוקרת? השפיזו אותו יומיים הילד שם, ולא בא, לא שוטרים ולא כלום, לקחת פרטים על הילד. היא הפכה לחלק ממרקם החיים של התושבים, גדר ההפרדה ברמלה. מעכשיו היא גם מקושטת. דווקא ביום המעשים הטובים אנחנו צריכים להרוס גדרות כאלה בשביל באמת להפוך לדו-קיום אמיתי. זכותם של כל אישה ואיש להיות הורים, האמנם. להציף את המערכת בבקשות. בבקשות של אנשים שמתכננים הורות, שרוצים הורות. המדד החברתי שמודד את חברי הכנסת, האם הם באמת חברתיים? חברי כנסת חברתיים לכאורה, מהאופוזיציה, כמו אמיר פרץ ודניאל בן סימון, זכו לציון נמוך כי הם המעיטו להגיע למליאה להצבעות חברתיות. ההתגרות של המדינאים גוברת, וכך גם פעולות המחאה של הציבור נגד המתקפה באיראן. חשוב שיהיו קולות שמביאים התנגדות למלחמה עוד לפני שהיא פורצת, כדי שהיא לא תפרוץ. ולסיום, על המלחמה כאמצעי הלם בשירות ההפרטה. הזמנה לסרט והרצאה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. האירוע בו מאות אוהדי ביתר ירושלים תקפו עובדים ערבים בקניון מלחה, והעובדה שהמשטרה החליטה לפתוח בחקירה רק שבוע לאחר המקרה, מעידים על הנטייה של הציבור ושל המשטרה להתעניין פחות באלימות כלפי ערבים. אמין פארן, נער ערבי בן 14, מכיר את הנושא מקרוב. לפני כחודש הוא נפל קורבן לתקיפה אלימה. וחזרנו לביתה, ועברתי אני על כביש והאוטו נתן ברקס ורדף אחרינו. הגענו לפה והוא שם תפס אותי. פה גם נתן לי מכות, פה, ונתן לי בראש שלי ברזל. בעקבות האירוע אושפז אמין בבית החולים וולסון למשך יומיים עם חבלות בראש ובפנים. השפיזו אותו יומיים הילד שם, ולא לא שוטרים ולא כלום, לקחת פרטים על הילד. האמת הייתי בהלם מהדברים האלו. גם את הצילומים ממצלמת האבטחה מהמסעדה הסמוכה נאלץ אלה, אביו של אמין, להשיג בעצמו. כשלושה שבועות אחרי התקיפה של אמין, אני ואלה הגענו לתחנת המשטרה. אלה שאל את החוקר ששמו קובי מדינה, מה נעשה בתיק של התקיפה של אמין. החוקר פתח את המחשב, הסתכל בתיק, ואמר שאכן התיק נסגר, כפי שהודיעו לעלה כמה ימים קודם, מהסיבה שלא נמצאו חשודים. אם היה הפוך, הבן שלי היה תוקף איזה אחד יהודי, בתוך 24 שעות היו לוקחים את זה, ואם לא היו תופסים את הבן אדם, התיק לא היה נסגר, היו תופסים אנשים אחרים גם. המשטרה מדווחת באופן סותר על התפתחות החקירה. בעוד שלמשפחה נאמר כי התיק נסגר, לטלוויזיה החברתית נאמר שהמקרה עדיין בחקירה. התגובה הרשמית שלנו זה שכרגע החקירה מתקיימת, עדיין אין המלצה לשום דבר, אף אחד לא אמר שהתיק הזה סגור, ומי שאמר יטעה אותך, ואנחנו כשיהיה לנו סיכום של החקירה, אם זה יעניין אותך, אנחנו נשמח להדכן. מעניין איך החקירה הייתה מתקדמת אילו הקורבן היה יהודי. ולעוד טעימה של גזענות, גדרות וחומות הפרדה הפכו לחלק בלתי נפרד מהמרחב שבו אנו חיים. התרגלנו אליהן עד כדי כך שאנו עוסקים בלקשט אותן במקום למוטט אותן ואת מה שהן מסמלות. גדר ההפרדה ברמלה, שמפרידה בין התושבים היהודים משכונת גני דן, לבין התושבים הערבים משכונת ג'ואריש, מהווה סמל למנטליות של הפרדה גזעית וגטואיזציה בקרב הרוב היהודי. לפני שבוע עברה הגדר מתיחת פנים כחלק מיום המעשים הטובים בחסותה של הנדבנית שרי אריסון. הייתה אווירה מאוד חגיגית, השתתפו בה תלמידים מאצלנו, מג'ואריש ותלמידים מרעות, הורים היו שותפים, מורים היו שותפים. הכוונה מעבר לזה זה החיים משותפים וקירוב לבבות בין שתי השכונות. הגדר הזאת מבחינתי מסמלת הרבה דברים על ההפרדה בין האוכלוסייה הערבית ליהודית. דווקא ביום המעשים הטובים אנחנו צריכים להרוס גדרות כאלה בשביל באמת להפוך לדו-קיום אמיתי ולשיתוף פעולה אמיתי. כל הרעיון זה לשבור את כל הגדרות האלה וכן שיהיה דו-קיום אמיתי ולא צבוע. ולנושא אחר שגם הוא קשור למעשים טובים במחלוקת. זכותם של כל אישה ואיש להיות הורים אינה מוטלת בספק. אך האם הזכות הזו היא באמת זכות שווה לכל?
האם נהנים זוגות סטרייטים שלא מצליחים להביא ילדים לעולם מזכות שנשללת מזוגות חד מיניים? אבהות במחלוקת, כתבה שהכינו דרור ינאי ואורי סתיו. זו הייתה באמת לידה מדהימה, זאת אומרת היא באמת יצאה... ממש ראיתם את כל התהליך. ממש הכל, כן. דוקטור אילן טבק אבירם ובן זוגו אלון, אשר ניסו בחול, הם אבות גאים לאלה בת השמונה חודשים. וזה שינוי מאוד גדול, פתאום יש מישהו שבא איתי לכל מקום, כזאת... כזאת היא בת לוויה, כן, זה מאוד כיף. זה מאוד כיף. לפעמים זה גם מורכב. בעוד שנשים יכולות לפנות לבנק הזרע ולהיכנס להיריון באמצעות הפריה חוץ גופית, זוגות גברים נאלצים לחפש אופציות חלופיות. האופציה המקובלת ביותר וזוכה לפופולריות מוגברת בשנים האחרונות היא השימוש באם פונדקאית. בתהליך זה, ביציות הנלקחות מתורמת חיצונית, מופרות בזרעם של אחד או שני בני הזוג ומושתלות ברחמה של אישה שנייה. אבל יש יותר חולשה לכל מיני מרות של דם ודברים כאלה, אז אני עמדתי ממש ליד הראש של קריסטין הפונדקאית. אלון היה קצת יותר נועז, אז הוא ככה אפילו ראה ממש כשאלה יצאה את הראש של הבצבט. את ההפריה עם קריסטין, אלון ואילן לא יכלו לערוך בארץ, משום שבישראל חוק ההסכמים לנשיאת עוברים מתיר שימוש באם פונדקאית אך ורק לבני זוג המוגדרים גבר ואישה. החיים והמציאות הגדירו שבני זוג הם גבר ואישה. לימים הרי המציאות טפחה על פנינו, והסתבר שיש גם גבר וגבר ואישה ואישה. אין חקיקה בתחום הקהילה ההומו-לסבית או חקיקה קווירית, כמו שאנחנו קוראים לה, לא קיימת במדינת ישראל. כמו אילן ואלון, גברים רבים פונים לסוכנויות ומתווכים פרטיים. אלו מאפשרים ללקוחותיהם להיכנס לתהליך זה, שמחיריו משתנים בהתאם למדינה ממנה מגיעה הפונדקאית. צר לי, אבל זה עניין לעשירים בלבד. מבחינה כלכלית, הסדר גודל הוא יקר. יש לנו מזל, באמת מזל גדול שיש גב כלכלי. עיקר העזרה מגיעה מההורים של איתי, וזה מאוד משמעותי. התהליך עולה למעלה מ-200 אלף שקל, וזה פחות או יותר הבסיס שלו. פשוט הצקה. גורמים לאנשים נזק, גורמים להם עוגמת נפש, מטלטלים אותם והם מוצאים כספים מיותרים. ההרגשה שלי, שאני משאיר את הכסף למישהי פה בארץ שזקוקה לו מבחינה כלכלית, תהיה הרבה יותר טובה מאשר לעשות את זה למישהי זרה במקום זר. עירית וטל מעלים נקודה נכונה, אבל נראה שלא כולם משוכנעים ששוויון בפונדקאות יעשה צדק עם נשים המוכנות לנדב את רחמן. לא צריך לתבוע להצטרף כשווים לחגיגת הניצול הזאת. אנשים עושות את ההסכם הזה מצורך כלכלי, לפעמים מצרכים אחרים. הצרכים האלה שמים אותן במקום חלש מול הזוג המזמין. והמדינה גם היא אינה מפקחת על השמירה על זכויות הפונדקאית. אם יהיה פיקוח של מדינה, יהיה באמת, תהיה אפשרות למנוע ניצול. הבעיה היא כי לזוגות חד מיניים המעוניינים בילד לא נותרו יותר מדי אפשרויות. אני מסכים שיש פה איזשהו עניין של ניצול. יחד עם זאת, אין לי אלטרנטיבה אחרת. לאמץ בעולם כמעט ואי אפשר. אימוץ זה כמעט תחום שגובע. יש פחות ילדים מועמדים לאימוץ. אנחנו חברות מאוד משפחתיות ולא מוותרות על הילדים בקלות. אך גם לאחר הלידה המתבצעת בחול, המדינה מקשה על בן הזוג שאינו אב הביולוגי לאמץ ולהיות הורה מוכר בפני החוק. באנו למשרד הפנים ורצינו להירשם, כי דה אמרה, זה אין כזה דבר שיהיו שני אבות, מישהו לא אב הביולוגי לא יכול להירשם, למרות שהוא בתעודת הלידה רשום. כתוצאה מזה אנחנו, במקרה שלנו, אנחנו הגשנו בגץ, שהוא עדיין תלוי ועומד. בהינתן האפשרויות הקיימות לזוגות גברים, עורכת הדין עירית רוזנבלום לא חושבת שיש הרבה מה לעשות מלבד ללחוץ על המערכת ולגרום לה להשתנות. לדבר בלשון מעשה, זאת אומרת להציף את המערכת בבקשות. בבקשות של אנשים שמתכננים הורות, שרוצים הורות, שיראו שאכן יש צורך. אין לשכוח כי כל הזכויות הנשים הפונדקאיות אינו מעוגן בחוק, קיים חשש לניצול. לכן, בנוסף למאבק הצודק לשוויון הזדמנויות בהורות, קיים צורך להתמקד גם בהסדרת מעמדן של הנשים הפונדקאיות. הסדרת מעמדן בלשון המעטה. אחת הפעולות המשמעותיות בנושא ניטור פעולותם של חברי הכנסת נעשתה לאחרונה על ידי פעילי המשמר החברתי, אשר הפיקו ופרסמו כלי מדידה בשם המדד החברתי.
כדי לדעת מהו המדד החברתי ומה תוצאותיו, נעבור לבועז רקוץ' מהמשמר החברתי. המדד החברתי הוא אמצעי למעקב שיטתי ורצוף אחר צבותיהם של חברי הכנסת. המדד בוחן שני מרכיבים. הראשון, אם חבר הכנסת הגיע לדיון והשתתף בהצבעה, והשני, האם הצבעותיו של חבר הכנסת תמכו וקידמו ערכים של שוויון אזרחי וצדק חברתי. במהלך מושב החורף הועלו 168 הצעות חוק אשר נועדו להשפיע על חלוקת המשאבים בחברה. הנה כמה נתונים שעלו מניתוח הצעות החוק. מבין 10 חברי הכנסת המובילים שדורגו במדד, לא היה אף נציג מהקואליציה. מרץ היא הסיעה אשר חבריה זכו לניקוד המשוקלל הכי גבוה מבין כל המפלגות, ויהדות התורה זכתה לניקוד הכי נמוך. מאז פרסומו של הדוח קיבלנו לא מעט טענות על אפליה והעדפה לטובת סיעות האופוזיציה. אבל המדד הוא חברתי, הוא לא בא לחזק סיעה מסוימת או לחזק את סיעות האופוזיציה. גם ח"כים מהקואליציה, כמו אורלי לוי אבוקסיס וחיים כץ, קיבלו ציון גבוה, ומנגד חברי כנסת חברתיים לכאורה מהאופוזיציה, כמו אמיר פרץ ודניאל בן סימון, זכו לציון נמוך כי הם המעיטו להגיע למליאה להצבעות חברתיות. יעודו העיקרי של המדד החברתי הוא להוות כלי בידי ציבור הבוחרים והמתפקדים בכל מפלגה, על מנת שיוכלו לקדם חברי כנסת המחזיקים באג'נדה חברתית-כלכלית. עם חזרת הכנסת לפעילות למושב הקיץ הקרוב, יתעדכנו תוצאות המדד מדי שבוע באתר המשמר החברתי. המדד החברתי טרם בחן מהן ההשלכות הכלכליות והחברתיות הנובעות מהחלטות מדיניות שמקבלים השרים וחברי הכנסת. לדוגמה, מה המחיר החברתי שאנו משלמים מההחלטה לצאת למבצע נוסף בעזה או לתקיפת איראן? את הקשר בין סוגיות חברתיות לתקיפה צבאית באיראן דווקא כן התחלנו לראות במחאה כפי שהיא באה לידי ביטוי ברחבי הפייסבוק, בהפגנה ביום שבת ובמשמרות מחאה באוניברסיטאות. אנחנו מבינים שיש מנהיגים וקבוצות אינטרסים בארצות הברית שמדברות לנו מעל הראש, ואנחנו כאן כדי להגיד משהו מאוד מאוד פשוט, אנחנו לא קונים את הבלוף הזה. התקשורת בישראל עוסקת בהפחדה, מפמפמים לנו, מסבירים לנו מבוקר ועד ערב שהמלחמה הבאה היא לא רק בלתי נמנעת, המלחמה הבאה היא גם על הביטחון שלנו. חשוב שיהיו קולות שמביאים התנגדות למלחמה עוד לפני שהיא פורצת, כדי שהיא לא תפרוץ. ולפני סיום, ועדיין בענייני מלחמות, המכללה החברתית-כלכלית וסינמטק תל אביב-יפו יקיימו מפגש עם יעקב בן אפרת, שכותרתו על המלחמה כאמצעי הלם בשירות ההפרטה. במסגרת המפגש יוקרן הסרט מותרות של הבמאי דוד אופק, המביא לידיעתנו את הדברים שהתקשורת לא מספרת לנו על הדרך שבה מתערבת ישראל בחיי היום-יום של מיליון איש בעזה. יום שלישי, 3 באפריל, בשבע בערב. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בתוכנית הבאה.